איוש הזה. זה הסליים שלי. הכנתי אותו עם קלקר. והוא נקי. רגע. אוקיי, אז השתמשתי בדבק הזה. רק בגדול במכל של 900 גרם. כן, חכו שנייה. אז אני ממש אוהבת סליים. ויש גם סליים עם דבק שקוף, ושאני לא ממליצה לעשות אותו. ואני עשיתי עכשיו עם דבק לבן, שאומגה גלו. תחפשו בחנויות כמו קרביץ, וגם פרסיל צריך. אני ממש אוהבת סליים. אז מיוזיקלי שלי, שתעקבו, שאני גם מעלה סרטים של סליימים למיוזיקלי שלי, חכו. שיר הטייב 10, זה המיוזיקלי שלי, פשוט רואים את זה קצת הפוך. אבל זה שיר הטייב 10, והסנאפצ'אט שלי זה, תחפשו שיר הטייב, ופה זה האימייל שלי, שיר הטייב, ככה האימייל שלי. תעקבו ותכתבו לי איזה עוד סרטונים אתם רוצים שאני אעשה. תחזרו אליי בסרטון הבא, ביי.